סוף סוף מישהו עבר אותה בגובה. אז הקטע שלי נקרא מצב טיסה. אני לוקח את הזמן שאין לי, מכבה את האש מתחת לסיר עבודות ההגשה, פותח את בלון הגז שמתחת לקירת הלמידה שלי, וזורק גפרור דולק של רגשות. ואז, כשהכל סביבי בוער באש של חופש, אני יושב, מעביר את עצמי למצב טיסה וכותב. גיליתי שבטיסה הכי קל לכתוב, הכל סביבי ישן, אפילו המחשבות המועדי ב' ישנות. וכשהכל דומם, צצות המילים. בהתחלה בשקט בשקט, כזיכרונות מרגעים עתיקים. ואז גם אלו דועכות ומפנות מקום למחשבות טהורות. כאלו שרק רוצות להיכתב, כשירים או מכתבים, או אולי אפילו נאומים בדיוניים. אז אני יושב ואני כותב ואני חושב שאני אוהב כבר את הדבר שאומר מול כל הקהל במדבר, כשבגבי ניצב לו הר ולצידי זורם נהר, ואולי אני נמהר, אך היה צריך להיות פה מוצר, שאני כותב טוב, יותר טוב מכל השאר. אל תעלבו. סליחה. אל תעלבו, זה דבר של מה בכך. את השיר אני כותב ואין לי מתחרים, אז אנצח כך או כך. אתה, בראשך הקטן, אתה דן דינה של העיר, אשר אותה אתה מכיר במחשבותיך, לא הגעת אפילו אל הכביש המהיר. נזהיר, כאן נוסעים מהר. כן, כאן נוסעים מהר, אתה לא רוצה לאחר, תעשה תאונה, תפגע בספינה, אבל אתה יודע מה, עזוב, תישאר במדינה, אל תרחיב אופקים. גם ככה רחובות עירך הולכים וצרים. אני, לעומת זאת, מטייל בקביעות, מחפש בשמיים סיבות ומשמעות. שמעתי את השירים שמנגנים הכוכבים, הם את הלחנים ואני את המילים. תקשיב, זה לא אישי, בסופו של דבר המילים הם בראשי. ובאמת שאני מנסה לדמיין איך זה בראשכם, זה בטח כל כך שומם ומשעמם, ובזמן הזה בראש שלי רצות מלא מחשבות, כשאני חושב על הערות עם לב מלא תקווה, ואתם בזמן הזה צורכים, המורה, אני רק שאלה. רעיונות ישנם בלי סוף, אז מרכז להגיגים, מחשבותיי דחוסות כל כך, שמפיקות יהלומים. אך לפעמים, כשאני מרגיש מספיק טוב כדי לעצור ולנוח, בפעמים שלשם שינוי אני רוצה לשתוק ולהקשיב לרוח, אז זה קורה. הפחד שלי כמו אקדח יורה. אני לא ספורטיבי, במתמטיקה נכשל כי אני עצלן ולא אקטיבי, לא פרודקטיבי באופן קולקטיבי, אינפורמטיבי בקטע ממש אובססיבי. יש אנשים שאותי לא אוהבים, ולא משנה כמה אכפת לי מרגשות של אחרים. האידיאולוגיות של גמישות, משונה מאוד ממני, לפעמים הכל הזוי כל כך, אני מרגיש כבר סכיזופרני. מה אם אני טועה ומישהו צופה בי? על אילו חרטות אני החזר רטרואקטיבי? למה אין לי שיטה על החיים שאני חי? ואיך אני אמור לפסוק שעכשיו מספיק ודי? חיי שטופים פחדים. מפחד אני שבגללי יהיו כאלו ששותקים. הייתי בצד השני, שם ניהלתי שיחות עמוקות בעיקר עם הקול שבראשי. הוא תמיד אמר לי, עזוב, זה לא כדאי. 14 שנים לקחו לי להחליט שאני רשאי. אני תוהה מאיזה כוכב רחוק הגעתי, כי מאז שבאתי אני מרגיש כל כך מוזר, כמו איזה חייזר, כאילו העולם תושב ואני פליט זר. אז תבינו, כי אתם מוכרחים להבין, למה אני גאה ובעצמי מאמין. החיים האלו כל כך לא ברורים, כל הפרטים מבלבלים, אפשר לחוות כל כך הרבה הצלחות, ובדרך כלל ניתן לבחור בין דרכים כאלו או אחרות. אבל, וכן זה חבל, זה פשוט בלתי נסבל, וזה מוריד את המורל. חלק קוראים לזה גורל, אבל אני קורא לזה נסיבות. נסיבות מצערות, נסיבות לא מתפשרות, מזהירות, מגבילות, מדכאות. לא תמיד מצליחים. לא תמיד אפשר לגבור על כל המכשולים. לפעמים, מה לעשות? הסיכויים לא בעדי משחקים. אולי זה לא כזה בהיר, אז אני באמת אנסה להסביר. אני הכי טוב, כי ככה טוב לי לחשוב. מתוכי מופק ביטחון מתומצת, רק מספיק כדי שבבוקר האש בלב שלי תוצת. הלב יתניע, הראש יתחמם, הגוף יתרומם, והלא בבוקר יתקומם. לי יהיה הרצון להמשיך גם במצבי קיצון. אלך כצאן או הוביל כראשון. אמלא אצטדיון, אנפיק דרכון לדרקון. אנשוף אש מהגרון, אלך לבית הספר או שפשוט אחזור לישון. להרגיש שמשהו בנשגב, כמו צלב, בליווי צלילי וגב, בלי כוונה ומכוון למטרה, אתקדם בעצמי מחוץ לשורה, והצליח, נכון? הצליח, נכון! 99% ביטחון. השתחררו מדבר אשמה, תשברו את הדממה, גאוותנות היא הדרך להתייצב מול כל האימה. אנחנו עייפים, עברנו דרך ארוכה, אז נעצור לרגע וניקח קצת הפסקה. נזכור שאנחנו בהחלט מסוגלים, טובים כמו שאנחנו, אל תדאגו מאחרים.
באמת, אין שום צורך לקום מהכורסה, פשוט תשבו ותעברו כמוני למצב טיסה. וואו!